כבוד מרנן ורבנן הרבנים הגאונים והצדיקים שם עליהם יחיו, כבוד המשפחה האבלה באבל הגדול הזה, השם יהפוך אבלכם בשמחה וששון. אתמול הייתי בבית המשפחה, האבא כבר הפך את האבל לקידוש השם, בדיבורים שהוא מדבר עם כל מי שבא, הוא הפך את האבל הנורא הזה לקידוש שמו יתברך. התפעלתי ביותר כשהוא אמר, מלבד כל הדברים, כל מילה הייתה פנינה, הוא אמר שהקדוש ברוך הוא כביכול ויתר על כבודו, אין ירא כמו חילול השם. כאילו חלילה וחס, איזה חלישות או רפיון חלילה, שם קיבל כדי להציל את הזה. אין ספק. אמרתי לו לאבא, הוא אמר, דברים נסתרים, אמרתי לו נכון, נסתרים דרכי השם, אף אחד לא יכול לך. אבל אנחנו חושבים שמיטה רגילה, שאדם מת על מיטתו, זה מבינים. אבל דבר כזה לא מבינים, ואני אומר הפוך. בדברים רגילים לא מבינים כלום, פה גם לא מבינים, אבל פה לפחות אנחנו מבינים שלא מבינים. בדברים הרגילים אנחנו חושבים שמבינים, וכל אחד מביע דעה וכל אחד אומר שמועה. בדבר הזה, באסון הגדול הזה, כולם מבינים שלא מבינים, אבל ברור כשמש שהיה פה משהו נורא. מי יודע ממה הצילו? החפץ חיים, נפטר לו חתן בצעירותו של החתן. היה גאון וצדיק, והבת ביתו של החפץ חיים הייתה בסבל נורא ביסוד. מה אמר לה החפץ חיים? אמר לה, מי יודע אם הוא לא חיפר על חצי הדור? מי יודע על מה כיפרו? אנחנו לא יודעים, אבל הדברים הם נוראים. כתוב, כאיש אשר עמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם. רבי עקיבא איגר כתב באחד המקומות, דבר חריף כדרכו בחודש, גם בדרוש כנראה היה לו חריפות מיוחדת. הוא אומר, מה זה כאיש אשר עמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם? אומר רבי עקיבא איגר, אם אמו של האדם מנחמת אותו, על מה מנחמת אותו? כנראה שאביו נפטר. בעלה, שהוא אביו, נפטר, אז אמו מנחמת אותו. אומר החפץ חיים, בואו ונראה, מי יותר בצער? הבן או האמא? הרי כתוב, אין האיש מת, אלא לאשתו. אז היא יותר בצער. ועם כל זאת, הרחמנות שלה על הבן גוברים על הצער, היא מנחמת אותו. למרות שהיא זקוקה לנחמה יותר מהבן, אבל היא מתגברת מפני שהיא כואב לה לראות את בנה בצער. אגב, אם מות נחמנו, זה מה שאמר רב חמישים, שערי בינה היא מעילה, היא מנחמת. אומר רבי עקיבא איגר, הקדוש ברוך הוא אומר, כאיש אשר עמו תנחמנו, למרות שצערה יותר גדול משלו מנחמת אותו, כן, אנוכי אנחמכם. אומר, אתם חושבים שאתם בצער? קדוש ברוך הוא אומר, אני יותר בצער ממכם, אבל אני אנחם אתכם. כן, אנוכי אנחמכם. גדול קיים שברך, מי ירפא לך? הנביא מתאר תמיד בלשון הכי רחוקה. כל דבר כשמתארים, פה מתאר צער, מתאר משבר. אומר, גדול קיים, אדם עומד בזהב ורואה את הים, קדימה, אחורה, לפנים, עומק, כל ים, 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 אין גבול, מים שאין להם סוף. אומר, השבר הזה הוא כמו ים, אי אפשר להחזיק אותו. אפשר להכיל את כולו. מאיפה שפונים, הכאב בוקע, פורץ.
מי הפלח בפשטות, בלשון שאלה, מי הפלח? מי יכול לרפות כאבס? פירשתי בזמנו, היה אסון גדול, ועליכם, ואז פירשתי, עלה בדעתי, מי הפלח, לא בלשון תמיעה, אלא בניחותה, מי זה ממיות, זה 50 שערי בינה, היא תרפא. מי הפלח בניחותה? היא תרפא, תבוא האם ותרפא. ולקחתי את זה מדברי הארי עליו השלום, בשאר הכוונות, שאומר על המזמור ממעמקים, כתוב שם עם עוונות, תשמור יא השם, מי יעמוד? גם שם בפשוטו, מי? שאלה. אומר הארי, מי יעמוד בניחותה? מי שזה מעילאה, היא תעמוד. גם עם העוונות צוערים ויש התעוררות הדינים חס ושלום, מי יעמוד אם העילה עומדת? אז גם כן אמרתי, מי הפלח אחר זמן, שנים שעברו, ראיתי אחר כך בזוהר הקדוש, פרשת בראשית, מביא את הפסוק, גדול קיים שברך מי הפלח, והזוהר מפרש מי זה עם העילה, היא מרפא. עד שהבנתי שהארי לקח את פירושו במי יעמוד, לקח אותו ממי הפלח שכתוב בזה. אני אומר למשפחה הקדושה הזאת, זה דבר, זה קידוש השם שעוד לא ראה. אני באתי, חשבתי לומר כמילים, נעתגו המילים מפי, נסתתמו, כל דבר היה, לא ידעתי עוד מלאד. הייתי רק יושב ושומע את דברי האבא. צערו בליבו, עגמת נפש כזאת אי אפשר לתאר, אנחנו בני אדם. אנחנו מלובשים בגופות, מרגישים את הכאב של העולם הזה. והוא מרגיש, שני ילדים, ריבון העולמים. בעל הרחמים, תרחם, תרחם על כולם, תרחם עליהם. פגשתי עוד משפחה גם כן שנייה. ופיהם מלא תהילת השם. פיהם מלא, וזה לא פיהם מהשפה ולחוץ, פיהם מהלב, מהנשמה. רואים דברים של אמת, רואים מאיפה הם יוצאים. רואים מאיפה עולים ממעמקים כאלה של קדושה, של אמונה. רבותיי, אני לא יודע אם יודעים האנשים מה זה משפחת החדה. המשפחה הקדושה הזאת, הסבא של הילדים רבי חיים, הגאון רבי חיים, וכל אחד הוא משפחה מיוחדת, בלי עין הרע. לא ראיתי כדבר הזה. הם בנו בניין של תורה, של קדושה, של יראת השם אמיתית, של חסד. בנו את זה יש מאין. אנחנו למדנו באותה ישיבה במרוקו בקזרק. יש יותר גדולים, יש יותר צעירים, היינו באותה ישיבה. אנחנו זוכרים את כל ההיסטוריה. בן פורטוס, מאיפה צמח, מאיפה צמחו האילנות הגדולים האלה. ותמיד התפעלתי, ותמיד הערצתי את המשפחה. אבל אתמול כשראיתי את הבן של רבי חיים, אבי הבנים, יושב מוקף עם הילדים, ואיך הוא מדבר, ואיך הוא לוקח. רבותיי, לכל יהודי יש אמונה, אין יהודי שאין לו אמונה. שלא יספרו לכם סיפורים. יש כאלה משוגעים, אומר אני לא מאמין. הוא רוצה לתרץ את עצמו למה הוא לא שומר. הוא מתבייש לומר שהוא עצלן, שהוא רשלן, שהוא אין לו כוח לעמוד נגד יצרו. אז הוא אומר אני לא מאמין. זה כבר דבר עתיק, הם לא חידשו כלום. כתוב לא עבדו ישראל עבודה זרה באותו דור, אלא שרצו להתיר להם את העריות. הלכו עבדו עבודה זרה, והצמדו לבעל פעור. חזם הם לא, לא שהם לא האמינו. יש יותר כפירה מעבודה זרה? יש יותר לא מאמין מעובד עבודה זרה? חזם הם לא, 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 הם מאמינים. אלא התאווה גברה להם. רצו להתיר להם את העריות. ידעו שהתורה לא תיתן. אז אמרו, אנחנו לא מאמינים. ועד היום יש ביני ביניהם שמתנהגים באותה התנהגות.
אבל כל יהודי הוא מאמין. אבל עם כל זאת יש דרגה אחרת. הנביא חבקוק אומר, וצדיק באמונתו יחיה. הוא לא אומר צדיק מאמין. מאמין זה כל אדם, הפשוט שבפשוטים. הרחוק שברחוקים הוא מאמין. מה זה צדיק באמונתו יחיה? הוא חי, כל החיות שלו היא באמונה. כל היניקה שלו מהאמונה. קם באמונה ויושן באמונה, הולך באמונה. כל מה שעובר עליו, טוב ורע, אתמול ראיתי בפועל, חשבתי שזה היה נחלה רק של הדור שלפנינו. לא האמנתי שבדור הזה, בדור הצעיר, של אבי הילדים, לראות בפועל מה זה מצדיק באמונתו יחיה. חי את האמונה בפועל. צער כזה שאין לו איזה גרוע, רחמנא ליצלן. צער כזה לא עמעם את האמונה שלו, לא נתן לאמונה שלו להסתתר. אם נשאר האמונה בגלוי, בחוזק, בנחרצות שמשפיעה גם לאחרים, תופח על מנת להתפיח. אשרינו שיש לנו יהודים כאלה. אוי לנו שככה עלתה לנו, מהמאה נפשות, כולם צדיקים, אמרתי אתמול למה. הלכתי לכל הבתים, לפחות בירושלים ועוד, ואני רואה כל אחד מיוחד שבמיוחדים. לא הרי זה כהר זה, כל אחד סיפרתי, אני אין זמן, אני חייב ללכת לעוד מקום, אבל אי אפשר לתאר, זהו, הלב נשבר רק מהגדלות של ילדים, של... דודי ירד לגנו, ללחוץ שירד לגן של חלד הרשבי, ומשם הוא מלקט, אבל איזה ליקוט, אומרים היום בעברית, עם פינצטה הוא בחר אותה. מתוך אחד-אחד, רק הוא יכול לעשות ברירה כזאת. רק הוא יכול לעשות, ללקט נשמות קדושות, זקות ותורות כאלה. מי יודע? ממה הצילו? אנחנו רואים את הצרה, אבל לא רואים את הנס הגדול. מי יודע, מי יכול לעמוד בסוד השם. יהיה רצון שהם יהיו מליציו של על הוריהם, על אחיהם, על כל המשפחות שלהם, גם הילדים האלו יהיו מליציו של עליכם, שהשם ייתן נחמה בלבכם, ולא ישמע עוד שוד ושבר בזבורם, רק כל ששון וכל שמחה. ונסו יגון בהנחה, ונשמע בשורות טובות וישועות גדולות, ובמהרה נשמע כל שופרו של משיח צדכנו, שיבנה לנו בית מקדש במקומו כלשון הרמב"ם, במהרה בימינו אמן ואמן.